אז ככה אתה תראה, כן? הנה, אתה רואה? אני הולכת לאכול אותך בברכיים שלי. היי, אני לנה מיינארט, וזה ג'חנון, ג'חנון ג'חנונוב. וכמו שאתם זוכרים, בפרק הקודם אנחנו יצאנו ליבשה, וזה אומר שאנחנו הולכים לכבוש את העולם. וזאתי כבר רוצה להתרבות איתי. אני לא יודעת למה היא כל כך התאהבה בי, אבל הסתכלו, אם אני מנסה לברוח ממנה, זהו, היא רודפת אחריי, מה בי? לא יפה. לא צריך לעשות ככה, את ממש מלחיצה אותי, כמעט נפלתי. מה זה היה בכלל? ביצה? זו ביצה שלי? כלומר, אנחנו נולדים מביצים, וסתכלו, סתכלו, איזה שחקן כדורגל אני, וואלה, הייתם צריכים לקחת אותי למונדיאל. הייתי מנצחת פה בעצמי לבד. טוב, בסדר, נשאיר את הביצה המסכנה הזאת בינתיים כאן, או יותר נכון, נזרוק אותה למטה, כי יש לי תחושה שזו ביצה של ג'חנונים, ואני לא רוצה לחפש אותה אחר כך. וואו, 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 איזה עולם יפה. ויש לנו שמיים בצבע סגול משום. אלון, מה העניינים? מה נשמע? למה אתה מפחד ממני? נו, מה עשיתי לך? אני יכולה לדבר איתו? אני יכולה לשיר. איפה אתה? רוצה לשיר? רוצה לשיר, נו? מה יש לך? לא נראה לי שהוא רוצה לשיר. או, אמרו לנו שפגשתם סוגים אחרים. כן, אני יודעת שהוא נראה קצת אחרת. אני רואה שהוא לא ג'חנון. רואים עליו שהוא איזו חסה. ומזכירים לנו שאתם מחליטים בעצמכם מה כדאי לכם לעשות. להתנהג יפה או לתקוף אותו. אז תגלו, לגבר הזה קוראים טונק. מי בחר את השם שלך? אז מה כדאי לנו לעשות? להיות איתו חברים או לתקוף אותו? טוב, בסדר, אני רואה שאני כן יכולה להשאיר. אלן, מה העניין? סתכל, סתכל איזה שיר מגניב, אני יודע. סתכל, הנה, אני יודע גם לקפוץ. ונדמה לי שאנחנו באמת עוד מעט נהיה חברים, כן? כן? נו, אתה רואה? אתה רואה איך אני רוקד? כן, סתכלו, ומה אתה רוצה לתת לי? זה בעצם DNA חדש. אז מה, אני אוכל להשתמש בו? תודה רבה לך. טוב, נו, איפה אתה בורח? איפה אתה בורח? מה העניינים? תראי לי, איפה אתה גר? נו, כבר הבנת שאני לא אגרסיבי, אז למה אתה בורח ממני? רוצה חיבוקים? רוצה, אני אחבק אותך? כן, בקוצים שלי, כן, לי ידיים. יש לי רק עין ופה ענק. סתכלו, הוא רעב. אומייגאד, אז מה אנחנו עושים? רגע, אנחנו טורפים או שאנחנו יכולים לאכול כל דבר שאנחנו מוצאים? פירות למשל, פטריות, או מה גודל כאן על כוכב הלכת הזה? טוב, בואו ננסה לקחת את הפירות האלו. אני יכולה לאכול אותם? כן, מגניב, מגניב. ראיתם איך אכלתי את התפוח? הנה, יש פה עוד אחד. תקשיבו, זה מה זה נוח כשיש לכם פה ממש למטה? כן, אולי לא יהיה כזה נוח ללכת לשירותים. כי יש מצב שמה שאתם משאירים בשירותים גם ייכנס לכם לפה. וזה כבר לא כזה מגניב. אבל מהצד השני אני לא צריכה להתכופף. אני לא צריכה להתיישב כדי לאכול משהו מהרצפה. נו, אל תברח ממני, הכל בסדר. סתכל מה מצאתי. מצאתי שלד. ראית את השלד הזה? וואו! אז קיבלתי עין. מגניב! אז בעצם המשימה שלנו זה להתחבר לא רק לאחד מהם, זה גם להראות לשאר החבר'ה שאני לא פסיכופת, שאני ג'חנון טוב כזה, כן, אני טוב! כבר הראיתי לאח שלך עד כמה אני חמוד, ואתה גם לא הולך לתקוף אותי, תגיד לי. תגיד לי, אתה לא הולך לתקוף אותי, לא, פשוט קופץ. ותקשיב, אני גם רוצה שיהיו לי שלוש עיניים. טוב, יש פה עוד אחד שעדיין לא סומך עליי. יש פה עוד אחד שחושב שאני אויב שלו. זה אתה? תגיד לי, זה אתה? רוב הסיכויים שכן, תסתכלו. אבל הוא כבר הספיק לשנות את דעתו, כי הוא בטח הבין שאנחנו, ג'חנונים, לא יכולים לתקוף אותו, למרות שאנחנו כן יכולים. אבל להבדיל מחיות נורמליות, אין לי ידיים. כן, בינתיים אין לי. ואני גם די רעיבה. תגיד לי, יש פה משהו יותר מעניין חוץ מהתפוחים האלו? כי זה לא ממש מסביע. אולי יש פה איזו המבורגריה? מה אתה אומר? טוב, בואו נאכל את התפוח. לפחות משהו, כן, לא הכי טעים, לא הכי מסביע. אוקיי, אוקיי, זה טעים, אבל לא הכי מסביע. ואנחנו ג'חנונים נורא גדולים ודי רעבים. סתכלו, יש שם עשן מלמעלה, בואו נעלה. זה הרגש? בואו נבדוק, בואו נבדוק. אני רוצה לדעת מה קורה שם. וואי, אני צריכה שיהיו לי יותר רגליים, כי זה לוקח לי המון זמן לעלות למעלה. נו? יש פה הרגש? לא, זה לא הרגש! או שזה כן הרגש. ואם אני נכנסת לעשן זה כאילו הורג אותי? לא, מיי גאד! לא ידעתי שאני יכולה לעוף! לא,
לרגע חשבתי שכשאני אפול על האדמה, זה פשוט יהרוג אותי. כי ראית מאיזה גובה נפלתי? אבל לא, כנראה שאין לי עצמות בכלל. כנראה שאני פשוט חתיכת ג'לי, או יותר נכון חתיכת ג'חנון. אז מה העניינים? מי אתם? מי אתם? וואו! יש להם כנפיים! אני גם רוצה שיהיו לי כנפיים! תגיד לי! מה העניינים? אם אני הולכת להשאיר לך, אתה תיתן לי את הכנפיים שלך, נו? אתה הולך לתת לי את הכנפיים? אוקיי, בינתיים הוא לא תוקף אותי, שזה כבר טוב! הוא נבהל! מה קרה? איפה ברחת? אוי, זה עצבני! טוב, לפחות ייקח את השלט שלהם, או שזה לא שלהם בכלל. וואו! אז יש לי אפשרות לשים פה כזה גדול? מגניב! יש פה עוד שלט אחד, בואו נבדוק מה יש לנו כאן. עוד פה אחד, הבנתי. אני לא צריכה פה כזה, יש לי פה, והוא די יפה. אבל אני רוצה שיהיו לי כנפיים, אז אולי אני צריכה לתקוף אותם? רגע, אז אם אתם לא רוצים להשאיר, אני אנסה לנשוך אותך בתחת, מה אתה אומר? לא, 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 יש לו יותר בריאות ממה שיש לי! נדמה לי שהוא ינצח אותי, אימאלה, אימאלה! נו! טוב, אני צריכה להרוג אותו. רגע, אז הוא עכשיו יהרוג אותי, לא, אני צריכה לברוח ממנו, לא, אני הולכת, כאילו סתם, לא, תפסיק, תפסיק! נו, תפסיק לנשוך אותי בתחת, נו, מה יש לך? איזה סוטה אתה! הבנתי, אני צריכה לחזור הביתה, אני צריכה לבקש עזרה מהחבר'ה שלי, אני צריכה לבקש עזרה מהמשפחה שלי, נו, תפסיק, תפסיק! כשהוא נדמה לי שעכשיו הוא הורג אותי. זהו, עזבת אותי? הכל בסדר? כן, נדמה לי שהוא חזר הביתה, נפלא. אז זה אומר שגם אני יכולה לחזור הביתה. טוב, אז כדי שאוכל לתקוף אנשים... מי זה תקף אותי על הדרך? מי אתה? זה לא אחד מהעופות האלו! זה פשוט איזה חציל אגרסיבי! טוב, אז חוזרים הביתה. הנה, זה אני. אני ג'חנון תינוק, שעדיין לא נראה כמו ג'חנון נורמלי. וזה בעצם האבא שלי, והוא מלמד אותי את חוכמת החיים. הוא אומר שצריך להתיישב ולרקוד. תקשיבו, כמו שאתם רואים, אנחנו עם ממש אינטליגנטי. נו, תירגע, שוב פעם? זה זאתי, הזיתי אותה. היא שוב פעם רוצה להתחיל איתי. את יודעת מה? אוקיי, יאללה. אני מוכן. אני מוכן לצאת איתך לדייט. נו, ומי זה? מה, אתה רוצה לצאת יחד איתנו? לא, הוא עזב אותנו. וואו, וואו, וואו. בחיים לא היינו בדייט ביבשה. ומה, אני כאילו פשוט חוזר לקן שלי? זהו? זה כל מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו? ואנחנו הולכים, כן, שרנו כאן ביצה. אוקיי. אז אנחנו סוף סוף יכולים להמשיך לשדרג את המראה שלנו, ווואלה! זה בעצם טסט זון! כלומר, אני יכולה לנסות אותו לפני שאנחנו מחליטים סופית. בסדר. אז תגיד לי, ג'חנון, אולי אתה רוצה שיהיה לך פה על הברכיים? אולי. ככה זה יהיה עוד יותר נוח לך לאכול דברים מהרצפה, נכון? ומה אם אנחנו נשים את העיניים כאן, ממש על הבטן? נראה מהמם. וכמו שאתם רואים, יש לנו 87 נקודות DNA. ומה חסר לנו? מה חסר לנו בחיים? תכלס, לא חסר לנו שום דבר. יש לנו רגליים, יש לנו פה, יש לנו קוצים שנראים ממש כמו קרניים. טוב, אז אולי באמת כדאי שיהיו לנו ידיים? אולי באמת? מה אתה אומר? רוצה נשים לך אותן כאן, על האף? מה אתה אומר? מגניב, אה? ואגב, אני עדיין צריכה את הזרועות האלו, נדמה לי שזה היה מסנן. ואם אני מוכרת אותו? לא! אני צריכה אותו חזרה! כי זה הוא שהיה מאפשר לי לאכול גם בשר וגם פירות וירקות. כלומר, לא להיות רק טורף או רק צמחוני. טוב, אז החזרנו את המסנן המסכן הזה. ג'חנון, תסתכל מה מצאתי! מצאתי אוזניים! כדי שתוכל לשמוע! טוב, אז נזיז את הקוצים בינתיים למטה. גם את הזרועות. והסתכלו איזה חמוד! אומייגאד! איזה ג'חנון חמוד אתה! רק אני צריכה קצת להגדיל לך את הראש, כדי שנוכל באמת להשתמש באוזניים שלנו. וכמה עיניים אתה רוצה שיהיו לך? שניים או מספיק אחד? את המסנן נשאיר על הברכיים, כי ככה יהיה לו יותר נוח לאכול. מה זה? אני כבר לא זוכרת. נדמה לי שהאיבר הזה פולט רעל. אבל אנחנו כבר לא צריכים אותו. השתמשנו בו כשהיינו במים בפרקים הקודמים. טוב, ואנחנו בטוח צריכים ידיים. וכן, לא נשים אותן על הבטן. תקשיב, אתה נראה ממש רציני. קוצים שיהיו לך על הכתפיים. תקשיבו.
אם אני אשאיר אותו ככה, נדמה לי שהוא יהרוג אותי. טוב, כדי שלפחות תראה מה קורה בעולם הזה, וואו וואו וואו, נו, מה קרה, מה קרה, מה קרה? כן, כך הוא באמת יראה מה קורה בעולם הזה. אבל הוא יראה טוב רק מה קורה בשמיים. רציתי להעמיד אותו, ובסוף הפכתי אותו למפלצת. אז ככה אתה תראה, כן? תקשיב, ממש אהבתי איך אתה נראה. רק יש לנו בעיה קטנה. אני די מסתבכת עם ללכת. כי הוא פשוט הולך בספירלות. כי כנראה שקשה לו לאזן את המשקל שלו. ואם אנחנו נצבע אותך? נו, מה אתה אומר? רוצה שנשנה לך צבע? איזה אתה רוצה להיות? אולי בא לך להיות כחול? או ירוק? נו? מה העניינים? טוב, האמת אם הוא ג'חנון, הוא חייב להישאר בצבע חום כתום כזה. שאחרת הוא כבר לא יהיה ג'חנון, נכון? טוב, מאמי, בהצלחה שיהיה לך! עכשיו נראה איך אנחנו מסתדרים עם חיות אחרות. משום מה, יש לי תחושה שהם יתחילו לצחוק עלינו. אבל וואלה, סתכלו, אנחנו מסתדרים די טוב. אני לא נופלת, אני לא הולכת בספירלות, וזה כבר התקדמות. אבל אתם יודעים מה הכי מבאס? שעכשיו אף אחד לא רוצה להתרבות איתי. אף אחד! זאתי רק רוצה לשיר. ולמה אף אחד לא מתחיל איתי? או, סוף סוף, סוף סוף! לא, האמת שיקרתי. כל הקיפי שאני בעצמי עדיין לא מוכן. אני לא רוצה לצאת עם אף אחת. מאמי, תירגי, תירגי. טוב, יש לנו פה שלד. מגניב. מאמם. אז זה שוב פעם העין הזאת? לא. בעצם קיבלנו אוזן. הבנתי. תקשיבו, אני צריכה לברוח. אני צריכה לרוץ. כי זאת התחרפנה, היא אשכרה רודפת אחריי. היא לא עוזבת אותי בשקט. וגם, כמו שאתם רואים, אנחנו צריכים לאכול... אני זוכרת אתכם! זה אתם! תקשיבו, אתם ממש דומים לג'חנונים שהיו לי בפרק הקודם! אז מה קרה? מה קרה? נו? מה זה העצבים האלו? למה אתם כל כך אגרסיביים? נו, תפסיק! תקשיבו, אני צריכה לברוח, אבל... אומייגאד! או! כל הכבוד לכם! כל הכבוד לכם! הנה! אני עוזרת לכם להרוג אותו! הנה! בואו ניתן לו כמה ביתות טובות! הנה! עוד ביתה אחת! נשכתי אותך! נשכתי אותך! אז אל תתקרב למשפחה שלנו. הנה, אתה רואה? אני הולכת לאכול אותך בברכיים שלי. אכלתי אותך, זהו. לא נשאר ממך שום דבר. תקשיבו, כשהיינו בים הכל היה יותר רגוע. הכל היה יותר טוב. אז אולי כדאי לנו לחזור. אולי באמת כדאי לנו לחזור לים ולהישאר שם לנצח. יכול להיות. אבל מה יהיה אם אנחנו ננסה לחזור לים? אנחנו נבדוק בפרק הבא. ובינתיים תצפו בסרטונים האלו, תירשמו וניפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.